feels to be left alone with nothing to prove. You got nothing to lose. Do you have it in you? Are you ready for the jump of your life? Follow me. חממה היא סדרה חדשה שמדברת על בית ספר למנהיגות שממוקם ממש ליד הכנרת. בית ספר מורכב משני מועדונים, מועדון הנשרים, מועדון העורבים, ביניהם יש יריבות. מהבית ספר הזה בעצם יוצאים ראשי ממשלה, מנהיגים בספורט, מנהיגים במוזיקה, שם מטפחים את כל מנהיגי המחר. כאילו מהחממה הכל מתחיל. כל אחד במחנה שלו, אפשר לקרוא לזה מחנה, יש לו את המשימות שלו, אחרי זה משימות אחד נגד השני. ויש תחרות מאוד גדולה בין הקפטנים, שבעצם מייצרת אצל כולם מין כזה רצון לנצח ולקרוא אחד את השני. גם בקאסט יש עורבים ונשרים, שאתם בית אחד. האמת שבהתחלה צילמנו קודם כל את הבית של העורבים, ואחר כך את הבית של הנשרים, ככה שיצא שכמעט לא נפגשנו. ואז הגענו לשבוע השלישי או הרביעי של הצילומים, אחרי שממש כבר היינו מגובשים, כל אחד בקבוצה שלו, ופתאום היינו צריכים להתחיל לשחק ביחד בעצם, ויש סצנות גם של כולם ביחד, וזה היה מאוד מוזר, אבל אני חושבת שזה גם נתן הרבה, הם עשו את זה אולי בכוונה. הסדרה הזאת מדברת על תיכון בכל זאת, על הבית של התיכון, על החברים וזה. אז חוץ מזה שאנחנו חברים גם מחוץ לסדרה, בעקבות הסדרה, זה נורא כיפי, אתה פתאום חוזר לכל הדבר הזה, משחזר את הרגעים, גם של התאהבות ראשונה, וגם בתור שחקן זה כיף לך, זה עוזר לך מאוד, כי אני סיימתי בית ספר לפני שנה, אבל זה בית ספר מיוחד, זה לא הבית ספר הרגיל. אז פתאום אתה חווה מחדש את בית ספר על רמה, מה שנקרא. היינו בצילומים בכל מיני מקומות שונים האמת בארץ, עברנו ממקום למקום. אני הכי אוהב באמת להיות פה בכנרת. עזבו שיש פה סצנות נורא רועשות שקורות, וכל האקשן קורה פה על שפת הכנרת, שזה נותן ניגוד ממש מגניב, אבל זה מגורם לי לחשוב על מה קורה אם היה בית ספר כזה באמת. איזה מדהים היה אם היה בית ספר כזה. לא הייתם רוצים ללמוד פה? יש פה קאסט מדהים וצעיר וחדש, שהרבה מהאנשים זה כזה די הדברים הראשונים שהם עושים והם מדהימים. ויש פה במאי נפלא וכותב נפלא, ויש עוד כל כך הרבה דברים שהם מיוחדים ואני לא יכול לדבר עליהם כי זה סוד. אמנם אנחנו מצלמים את זה לפני העלייה של הסדרה לאוויר, אבל אני יכול להגיד באמת בשיא הביטחון שהקאסט של החממה הוא הקאסט הכי איכותי, רענן, צעיר ומבטיח שאי פעם יתקבץ יחד על מסך בארץ. תתאהבו בהם מאוד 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 מהר. I'll be there.